Oh man, me or no elowing kedem ומתחס זרעו סוילום ויגורש מפונך אויב ויאמר השמד וישכון. ישראל בטח בודוד עין יעקב אל ארץ דגון וסירוש. אף שמוב יערפו תול אשריך ישראל מחומוכו עם נושב אדינוי, מוגי נזרחו ואשר חרב גבוה סך וכה חשור יבחו לוך, והתור על במוסיימוס ידרוך ויעל משה מאבוס מובל הר נבו ראש הפסגור אשר על פני יריחו ויראו אדונו, יש כל אורץ, אס עד דון ואס כל נפתולי לי, ואס ארץ אפרים ומנשה, ואס כל ארץ יהודו עד היום האחרון. ואש הנגב ואש הכיכור, ביקע אשר ירחו, יראת מורים עד צוהר, ויאמר אדוני אי אלוב זו שורץ אשר נשבעתי, לאברום לצחוק וליעקב לאמור, לזרחו את עננו, אריסיחו ועינכו, ושומו לא סעבור. ויום שום משה עבד אדוני בארץ מאוב על פי אדוני ויגבור עושו וגיא בארץ מאוב מול בספור ולא יודע איש אזכבור ראשו עד היום הזה ומשה בן מאיוב עשרים שונו במוסור לא כעשו עינו ולא נוס ליחו, ויכו ונעשו אל עץ משה, בערבו סמור שלושים יום, ויתמו ימי וכי אבל משה, ויהושע בן נון, מולי רוח חכמו כי סומך משה. אסיודו ולוב, וישמעו אלוב בני ישראל ויעשו כאשר ציבו אדנו יש משה, ולא קום נביעות בישראל כמשה. אשר ידעו אדנו פונים אל פונים לכל עוש עוז המופסים אשר שלוחו אדוני לעשות בארץ מצרויים לפרעה ולכל עבודו ולכל ארצו ולכל היודע חזקו ולכל עמורו הגדול אשר עושו משה לעיני כל ישראל חזק חזק וניס